ואני רוצה להודות לכם על התמיכה בי ובליכוד, כי אני רוצה לחדד מה שאתם כבר יודעים. על מה הבחירות האלה? אז היום איימן עודה אמר שהוא יתמוך וימליץ על בני גנץ לראשות הממשלה, ושהוא מוכן להצטרף לממשלת השמאל בראשות בני גנץ. על זה הבחירות. ממשלת שמאל חרשה בראשות בני גנץ, ברוטציה עם לפיד ואיימן עודה כחבר ממשלה, או ממשלת ימין חזקה בראשותי. זה הבחירה. זה או ביבי. איווה, על זה הבחירות. זה או ביבי. איווה.